אנחנו מתחילים היום את סימן רי"ב, נושא ארוך, מסובך קצת, נושא של עיקר ותפל. ניתן הקדמה קצת לפני הסימן. נושא של עיקר ותפל, ישנה משנה, משנה אומרת, הביאו לפניו מליח תחילה ופת אמו, מברך על המליח ופותר את הפת, שהפת תפילה לו. המשנה מחדשת פה שני חידושים. חידוש ראשון, שאם יש לי מליח ופת, אני מברך על המליח ופותר את הפת. זאת אומרת, שאני מברך על העיקר ופותר את התפל. מה שאנחנו בעצם עוסקים בסוגיה, עיקר ותפל. מברך על העיקר ופותר את התפל. חידוש שני, שיוצא מתוך המשנה, שאפילו בפת, שפת זה דבר מאוד מאוד חשוב, מאכל החשוב ביותר, שחכמים קובלו ברכה בפני עצמה, גם כן אומרים שיכולה להיות תפילה לדבר שהוא הרבה פחות ממנה. כי מליח, זה יכול להיות כל מיני סוגים של מליח, יכול להיות דבר שהוא ירק מליח או אפילו דג מלוח, שברכתו שהכל. בכל אופן, המליח עיקר והפת אפל. והמשנה אומרת כלל, זה הכלל כלשהו עיקר ומות תפילה, ואיך על העיקר הוא פותר את התפילה. הנושא של עיקר ותפל במטבח של היום הוא שאלה מאוד מאוד קשה, בהרבה הרבה מאכלים, שאנחנו לא כל כך יודעים להגדיר מה עיקר ומה תפל. במקרה שלנו, של המשנה, זה די ברור לנו. כי יש לנו פה מאכל עיקרי שזה המליח, והפת תפקידה באמת להעביר את טעם המליחות. אז ברור שהפת היא תפילה. כלומר מדובר פה שאדם איננו רוצה לאכול את הפת בכלל. וכל אכילתו של הפת זה רק בשביל להעביר את טעם המליחות. אז זה מקרה פשוט, אנחנו יכולים להגדיר בדיוק מהו העיקר ומהו תפל. וכמו שאמרתי, החידוש פה שאפילו פת יכולה להיות תפילה למליח. המקרה השני של עיקר ותפל מופיע בגמרא. היו לפניו צנון וזית, מברך על הצנון ופותר את הזית. אחר מה עסקינה, כשהצנון ניכר. מה מדובר פה? על איזה מקרה הגמרא מדברת שהצנון ניכר? הרי אם אני אוכל צנון, שברכתו בורא פרי אדמה, וזית, שברכתו בורא פרי העץ, אז אני מברך שני ברכות, בורא פרי אדמה ובורא פרי העץ. אז מה מדובר פה? שמברך על הצנון ופותר את הזית, והגמרא אומרת שהצנון ניכר, מדובר פה שאתה אוכל אותה ביחד. כלומר, אתה אוכל אותה ביחד, יש פה אכילה של שני דברים ביחד, וברור לי מה העיקר. העיקר הוא הצנון, אחר מה עסקינן, שהצנון ניכר. אם הצנון ניכר, אז אני מברך על הצנון ופותר את הזית. ופה, המקרה הזה הוא מקרה הרבה יותר מסובך. בגלל שהרבה הרבה פעמים שעושים כל מיני מאכלים, לא ברור לנו מהו העיקר, ובכלל לא ברור האם יש עיקר. ניתן דוגמה, סלט פירות. סלט פירות, קוראים לזה סלט פירות, אבל זה מורכב הרבה פעמים גם מפירות האדמה, בננות, אבטיח, לפעמים סמים, כל מיני דברים שברכתם בורא פרי האדמה. עכשיו, לא כל כך ברור לי מהו העיקר ומהו התפל. זאת אומרת, איך אני יכול, איך אני מגדיר עיקר ותפל? לפעמים יש לי איזה ממתק שיש בו גם דבר שברכתו נגיד מזונות, וגם דבר שברכתו שהכל, ולא כל כך ברור מהו העיקר ומהו התפל. זה בעצם השאלה הקשה שיש לנו בדבר הזה, וננסה לראות מה עושים במקרה שבאמת לא כל כך ברור לי מהו העיקר ומהו התפל, ויותר נכון לשאול איך אנחנו מגדירים עיקר ואיך אנחנו מגדירים תפל. אז קודם כל השולחן ערוך מביא את שני המקרים שדיברנו עליהם. השולחן ערוך אומר כלשהו עיקר ועימו תפילה, מברך על העיקר ופותר את התפילה, בין מברכה של לפניה ובין מברכה של אחריה. לא מבעיה אם העיקר מעורב עם התפל, אלא אפילו כל אחד לבדו. כמו המקרה הראשון. כלומר, אם יש לי מאכל אחד שמעורבב, אז אני, ויש לי ברור משהו שהוא עיקר, מברך על העיקר ופותר את התפל. אלא אפילו עם כל אחד לבדו, ואפילו פת שהוא חשוב מכל. אם הוא תפל כגון שאוכל דג מליח ואוכל פת אמו, כדי שלא יזיקנו בגרונו, מברך על הדג, הוא פותר את הפת, כיוון שהוא תפל. אז זהו, זה שני המקרים שמופיעים בשולחן ערוך. מקרה אחד, שהוא אוכל אחד מאכל עיקרי, ואת התפל הוא אוכל
כדי להעביר את הטעם, זה יכול להיות טעם של מליחות, זה יכול להיות טעם של חריפות, טעם של מרירות, כל מיני סיבות אחרות שהוא אוכל דבר עיקרי ואחר כך הוא אוכל את התפל. במקרה השני, שהוא אוכל את שניהם ביחד, אבל יש לו משהו שהוא עיקר ויש לו משהו שהוא תפל. אז כמו שאמרנו, השאלה היא מה נחשב עיקר ומה נקרא תפל. האם זה הולך לפי רוב? כלומר, בוא נבדוק מה הרוב. במקרים ששני הדברים מעורבים אחד בשני, אז אולי נקבע עיקר ותפל לפי רוב. הרוב לכאורה הוא העיקר, והתפל הוא המיעוט. על כך אומר המשנה ברורה, שאנחנו לא יכולים לקבוע תמיד לפי הרוב. אומר המשנה ברורה, או אפילו שניהם עיקרים, אלא שאחד מרובה מחברו, הרוב הוא העיקר. באופן פשוט, באמת, הרוב הוא העיקר. ולכן הוא אומר דוגמה, על כן בפורים שמרקחים סומסומים בדבש, ומערבים בהם פתיתי אגוז. כל שרוב סומסומים, בתר עיקר הסדינה, ומברך פרי אדמה. זאת אומרת, הולכים לפי הרוב. זה היגיון. שני מאכלים מעורבבים, הולכים לפי הרוב, הרוב הוא העיקר. אומר, ומי הוא? כל זה דווקא ששניהם הוא דבר חשוב, שיש חשיבות לשניהם, אז הולכים לפי הרוב. האם אחד מהם אינו דבר חשוב, אף על פי שהוא הרוב, בטל הוא לגבי המיעוט החשוב והוא העיקר. אז הנה, הכלל שהולכים לפי הרוב הוא לא כלל, כי הולכים גם לפי החשיבות, והחשיבות לכאורה עולה על הרוב. ואז הוא מביא פה את הדוגמה לגבי תערובת עם חמשת מיני דגן. כל מאכל שמעורבב בתוכו חמש בני דגן, כבר הזכרנו את זה, והחמש בני דגן הם באים כחלק מרכיבי המאכל, ולא בשביל להסמיך את המאכל או לדבק את המאכל, אלא כחלק מרכיבי המאכל, ממילא אף על פי שהם המיעוט, ברכתם בורא מיני מזונות. כלומר, חמשת בני דגן תמיד ברכתם בורא מיני מזונות, אף על פי שהם המיעוט. חוץ ממקרה אחר, אחד שאומר שאם אני מערב הרבה קמח בהרבה מים, סליחה, אם הרבה קמח בהרבה מים, שאני שותה את זה, אז ברכתו שהכל. וזה דיברנו בזמנו על ברכה על דייסה. שדייסה, שמרווים, עושים אותה עם חלב או עם מים, אם שמים הרבה הרבה מים, הרבה חלב, ככה שזה נוזלי, ברכתו שהכל. אבל כל מאכל אחר שבתוך הרכיבים שלו יש מחמשת מיני דגן, גם עם המיעוט, אז ברכתו הבורא מיני מזונות. זאת אומרת, למה? בגלל שהדגן הוא חשוב. כלומר, מה שאמרנו, שעיקר ותפל הולכים לפי הרוב, זה בתנאי ששני התערובות, שני הדברים שמרכיבים את התערובת, הם בעלי אותו חשיבות. אבל אם אחד חשוב מהשני, אז יכול להיות שהוא העיקר והרוב הוא התפל. וזה בעת השאלה, עוד פעם נחזור לסלט פירות. בסלט פירות, באמת, אני חושב שכל כל הרכיבים שמרכיבים את סלט הפירות הם בעלי אותו חשיבות. כלומר, יש לי בננות, יש לי תפוזים, יש לי תפוחים, יש לי אולי גם אבטיח, כל מיני דברים שמורכבים בתוך סלט פירות. כל מה שמכניסים בתוך הסלט פירות, פחות או יותר, הם בעלי אותו חשיבות. ולכן, לכאורה, לפי הכלל שאמרנו פה, הולכים לפי הרוב. יש עוד כלל שמופיע במשנה ברורה בסעיף קטן ד', וזה מתייחס למקרה השני. המקרה השני שאני אוכל את התפל כדי להעביר את טעם העיקר. אני אוכל פת כדי להעביר את טעם המליח. אומר המשנה ברורה ככה, שאפילו אם לא היה התפל לפנה בשעת האכילה, אם היה דעתו בשעת הברכה לאכול גם את התפל, או שדרכו בכך לאכול תפל אחריו, פותר התפל. אבל אם אינו רגיל בכך, וגם לא היה בדעתו בפירוש שעת הברכה לאכול התפל, צריך לברך על התפל. כלומר, יש לי מציאות שאדם אוכל משהו, הוא לא רגיל לאכול אחריו דבר תפל. והוא לא חשב על זה. ועכשיו הוא פתאום משהו, יש לו טעם לא טוב בפה. אז הוא רוצה לאכול מאכל אחר כדי להעביר את הטעם הלא טוב, במקרה כזה הוא כן צריך לברך על התפל. כלומר, התנאי שאדם שאוכל את הפת אחרי המליח לא צריך לברך על המליח, על הפת,
אומר המשנה ברורה, זה אם היה בדעתו בשעת ברכה לאכול גם את התפל, או שדרכו בכך לאכול תפל אחריו. אבל אם אין דרכו בכך ולא היה בדעתו, צריך לברך על התפל. איזה ברכה? ברכת שהכל, הוא אומר. כי אתה אוכל את התפל לא בגלל האכילה שאתה רוצה לאכול אותו, אלא רק בגלל שאתה רוצה להעביר את הטעם של המאכל שנמצא אצלך בפה. עכשיו, אם כך, למדנו והרחבנו קצת על שני מקרים של עיקר בתפל. דבר אחד, שאדם אוכל את העיקר ואוכל אחריו תפל, ואמרנו שצריך שיהיה בדעתו לאכול את התפל, או שדרכו בכך לאכול את התפל אחרי העיקר, ואז הוא לא מברך עליו. ומקרה אחר, שאדם, יש לנו תערובת של עיקר בתפל, ותערובת של עיקר בתפל בדרך כלל, איך אנחנו קובעים עיקר ואיך קובעים תפל לפי הרוב, אבל זה בתנאי ששניהם בעלי אותו חשיבות, במידה והם לא בעלי אותו חשיבות, הולכים לפי הדבר החשוב. החשוב הוא העיקר והשני הוא תפל. לפעמים אנחנו לא יודעים באמת להגדיר את החשיבות. למשל, כשאדם אוכל דג מלוח בקידושים, הוא אוכל אותו על איזשהו מציאה, קרקר, ובאמת יש לקרקר טעם טוב. הוא לא אוכל את הדג מלוח רק בגלל שהוא תפל לקרקר. אז פה יש לנו הגדרה של עיקר ותפל נוספת. שלמשל, במקרה של קרמבו, יש לי עוגיה מתחת לקרמבו שכל תפקידה להחזיק את הקצפת. וגם המציאה שאוכלים איתה את הדג מלוח, השאלה היא למה אני אוכל אותה. האם אני אוכל אותה באמת בשביל להעביר את טעם הדג מלוח? לא ברור. אני חושב שהרבה פעמים המציאה טעימה גם בפני עצמה, אנשים אוכלים אותה גם בפני עצמה. והאכילה הזאת היא לא רק בגלל הדג מלוח. לפעמים אדם מחזיק את הדג מלוח בקרקר באמת. אז השאלה היא במקרה כזה, מה העיקר ומה תפל? אבל זה בכל מקרה עוד מקרה של עיקר ותפל. שאדם בעצם שם מאכל על מאכל אחר, ואוכל אותו בגלל שהוא רוצה את המאכל הראשון, ולא את המאכל השני. בכל מקרה, אנחנו נעסוק מחר בשאלה, האם זה פתרון טוב לאכול את הדברים בנפרד? כלומר, אם אני מסתפק מה העיקר ומה תפל, אז לכאורה הפתרון הטוב ביותר, לאכול את הדברים בנפרד. לאכול את זה, אקח את זה, אבל יש לי פה שאלה, שאם בעצם אני צריך לברך ברכה אחת, למשל לסלט פירות, אני צריך לברך מרוב פרי העץ, כי הרוב פירות, ואין פה גדר של חשיבות, ואני צריך לאכול את הפירות בפני עצמם, אז השאלה היא האם אני עושה טוב בכך שאני מפריד את הבננה וקודם כל מברך עליה, או שאני בעצם מכניס את עצמי לברכה שלא צריכה ולא צריך לעשות את הדבר הזה. לא תשב נעסוק בסוגיה הזאת מחר.